לא, מבחינתם שפשוט נקבע פה מצמה. שתי חיים שלי. בשוטית. תקשיבי, ללי. אנחנו חשבנו שאולי יש מישהו שיכול לזרז את זה של הרופאים פה. לא יקרה. ללי, תחשבי על זה. הוא ברגר. אם הוא יגיד שהם משקרים, אז זה משנה פה את כל העניין. אין מצב, עדן, את לא מתקשרת אליו. הכל יהיה בסדר. כמו שאמרתם, הוא משקר, זה לא קרה. אנחנו אלה שביקשנו לחקור כל הזמן. אין לו שום הוכחה, ואני בחיים שלי לא ראיתי את הבן אדם הזה לפני שהוא בא אלינו עם הכובע האדום הזה שלו. הציג את עצמו כזיו בואנו. אז הוא יכול ללכת מבחינתך. כן, רק שיהיה ברור, אתה חתמת כרגע שאתה מבין שממחר אתה מפקיד את הדרכון שלך בתחנת המשטרה, אתה לא עוזב את העיר שלך, אתה ממשיך להיות זמין לחקירה שלנו, אני מזכיר לך, אתה עדיין חשוד בעבירות מאוד חמורות. אני מבינה מזה שאתה הולך לעצור את הפושעת ששלחה אותו. לא, ממש לא. סליחה? היא ומר קינדר בדיוק באותו מצב מבחינתי. זה מילה שלה נגד מילה שלו. כרגע הכל נסיבתי, אין שום הוכחות להאשמות שמיוחסות לה. לא שהם מכירים, לא שהיא שלחה אותו למשימה, ובטח ובטח לא שהיא ניסתה לחסל את ריקי צור. כן, כן, הבנתי, רק שאני יותר אבין. אתה הולך לשחרר עבריינית מסוכנת בחזרה לרשות הרבים? בדיוק. כל עוד אין לי הוכחה, שיחה, הקלטה, תיעוד כלשהו שמעיד על הקשר הזה. הקלטה, אתה אומר? את רוצה לספר לי משהו, גברת ברגר? לא, פשוט, רק עכשיו כשאנחנו מדברים, אני מבינה מה... אני חשבתי שזאת בדיחה בזמנו. מה, במה מדובר? לא, לא, אני פשוט, אני עורך הדין, אז אני מקליטה את כל השיחות שלי, אתה יודע, טלפון, פנים מול פנים, ולפני שבוע הייתי במלון הזה שלהם, ודיברתי שם עם ללי, והיא אמרה משהו שרק עכשיו אני מבינה את הקשר שלו. כשחושבים על זה, אם יש מישהי שבאמת הרוויחה מהתאונה של ריקי, זאת בעצם את, לא? זה עשה לך רק טוב, כל המקום הזה לעצמך. אני אגיד לך יותר מזה גם. אני דאגתי לתאונה של ריקי. שבועות ישבתי ותכננתי את זה, רק כדי שאני יכול להשתלט לה על המקום. מרוצה?